אז אני יחסית קרובה, זה 5 דקות, תקשיב, אני לא ראיתי דברים כאלה יפים בחיים שלי. עכשיו אנחנו היינו באגם פשוט מטורף. תראו את הסרטון הזה שהראיתי את כל התמונות וזה שהייתי באגם, הראיתי לכם שם אגם מטורף עם טירה וכל מיני דברים של משחקי כס. תקשיבו, וואו, זה הדבר הכי יפה בעולם. גם תראו את העננים, איזה מושלמים. תראו, יש פה הר שאתם יכולים לראות וזה פשוט מושלם. אוי, נשיר.